אני מתכבד לפתוח את הפגישה האחרונה לשנה האקדמית הנוכחית של פגישות הסגל, ומקדם בברכה בשם כולנו את המרצה של הבוקר, פרופסור אלי שפרכר. אמנם כולם מכירים את אלי, אבל אני חייב לקצר מאוד לכן בסיבי שלו, אבל הסיבי הוא מרשים. פרופסור שפרכר הוא מנהל המעבדה לדרמטולוגיה מולקולרית במחלקת אור שלנו כאן ברמב"ם. הוא משמש כסגן מנהל לעניינים מדעיים במכון רפפורט למחקר בפקולטה. פרופסור שפרכר יליד בלגיה, סיים את לימודי הרפואה באוניברסיטה העברית בירושלים בשנת 1991, אבל כבר ב-1989 הוא קיבל את התואר PhD בווירולוגיה מולקולרית. הוא התמחה ברפואת אור אצלנו ברמב"ם והשתלם בתחום הגנטיקה המולקולרית באוניברסיטת תומאס ג'פרסון בפילדלפיה. תחומי המחקר העיקריים שלו הם מחלות אור תורשתיות, ומעבדתו מוכרת היום כאחד המרכזים המובילים בעולם בחקר התחום הזה. פרופסור שפרכר זכה במענקי מחקר תחרותיים רבים גם בארץ וגם בעולם. אלי הוא בעל מינוי של פרופסור חבר בפקולטה לרפואה משנת 2006, הוא פעיל מאוד בהוראה והנחיה של סטודנטים, והנחה 15 סטודנטים לתוארי PhD, MD, MSc וגם אחד ב-BSc. פרופסור שפרכר הוא חוקר פורה, הוא פרסם למעלה מ-100 מאמרים מדעיים בתחומים שונים בספרות העולמית מהשורה הראשונה, ביניהם גם Nature Genetics. אלי ערך ספר הסוקר חידושים בתחום מחלות שיער גנטיות וכתב מספר פרקים בספרים מדעיים אחרים. הוא הוזמן להרצות בעשרות רבות של כינוסים בינלאומיים. בנוסף הוא עורך בשני עיתונים, בבריטיש ג'ורנל אוף דרמטולוג'י ובג'ורנל אוף אינבסטיגייטיב דרמטולוג'י. פרופסור שפרכר זכה לפרסים רבים בארץ ובעולם בתחומי עיסוקיו, כולל פרס פוקס היוקרתי מטעם האקדמיה האמריקאית לרפואת אור, והפרס על שם אלפרד מרג'יוני, המוענק רק אחת לחמש שנים לדרמטולוג אחד בעולם כולו. נושא הרצאתו היום, מחלות גנטיות, מה שנדיר שכיח. פרופסור שפרכר, בבקשה. בוקר טוב לכולם. האמת שכשאני מסתכל על כל הרשימה של ההרצאות שניתנו פה בסטאף מיטינג לאורך השנה, אני ככה מרגיש קצת נבוך, דיברו פה על דברים כל כך חשובים, מחלות קרדיו-וסקולריות וסטם סלס והלכה, ואני הולך לדבר איתכם על מחלות שחולים בהם 2-3 מקסימום 5 אנשים בכל העולם. וברגע שמדברים על מחלות נדירות, מיד עולה השאלה, האם בכלל יש טעם בלחקור את המחלות האלה, ולהשקיע כל כך הרבה מאמץ וזמן ומשאבים ואנשים, האם בכלל יש טעם בלתת סטאף מיטינג על הנושא הזה. ומה שהייתי רוצה לעשות במהלך 40 הדקות הקרובות, זה לנסות להראות לכם עד כמה חקר מחלות אור תורשתיות נדירות, מחלות תורשתיות נדירות בכלל, זה כלי בעצם יוצא דופן בכל מה שקשור לגילוי פונקציות ביולוגיות חדשות. ובעצם כאשר אנחנו מדברים על גילוי פונקציות ביולוגיות חדשות דרך כלים גנטיים, ישנם בעצם 3 אופציות עיקריות. האפשרות הראשונה היא להסתכל על פונקציה ביולוגית בשביל מה שהיא, בדרך כלל חלבון. ומה שאתה עושה, אז אתה פשוט לוקח את החלבון הזה ומשפיע על עוצמת הביטוי שלו, מגביר את הביטוי שלו, מוריד את הביטוי שלו, ובדרך כלל אתה עושה את זה באיזשהו מודל חיה, בדרך כלל עכבר. הבעיה בגישה הזו היא שעכברים לעתים קרובות מסרבים להתנהג כמו בני אדם, וכדי להדגים את הנושא הזה, אז הנה סיפור משלנו. עידו ביקש ממני שאני אזכיר את המחלה, אז הנה אני עושה את זה. דווקא הפרויקט שהוא היה שותף מאוד חשוב לו.
היפוטריקוזיס וג'ובנל מקולר דיסטרופי, מחלה יחסית נדירה שמועברת בתורשה אוטוזומלית רצסיבית, והילדים נולדים עם שיער קצר ודליל, אבל כעבור בערך 15 שנה או 20 שנה הם מתעוורים. והם מתעוורים בגלל ניוון הדרגתי של המקולה הרטינלית. וחקרנו את המחלה הזו ומצאנו שהיא נובעת ממוטציות בגן שנקרא CDH3, שמקדד עבור חלבון שקוראים לו פיקדרין, ופיקדרין זה חלק חשוב של האדירנס ג'נקשן, שזה איזושהי יחידה חלבונית שדואגת לקשר בין תאי אפיטל. אז כמובן נתונים מעניינים, אבל אנחנו בעצם שמרנו את הנתונים האלה באחד מהמגירות של המעבדה במשך כמה חודשים, בין השאר בגלל מאמר שהתפרסם כמה שנים קודם לכן, והראה שעכברים שחסר להם לחלוטין CDH3, אין להם שום פנוטיפ, לא בעור, לא בשערות ולא בעיניים. כל מה שיש להם זה איזושהי הפרעה קלה מאוד בהתפתחות רקמת השד. וזה סיפור אחד מתוך הרבה מאוד סיפורים דומים, שרובם כמובן לא התפרסמו, כי תוצאות שליליות בדרך כלל לא מפרסמים. אז במקום להסתכל על חיות מעבדה, אפשר להסתכל על בני אדם שסובלים ממחלות שכיחות. למשל, נגיד שאתה רוצה לגלות גנים שקשורים בבקרה על פעילות מערכת החיסון, אז בואו כך חולים במחלות שבה יש דיסרגולציה של מערכת החיסון, למשל מחלות אוטואימוניות, וחפש דרכם פונקציות ביולוגיות שקשורות למערכת החיסון. הבעיה במחקרים כאלה שעוסקים במחלות שכיחות באדם, הוא שקודם כל אנחנו צריכים פה מספרים עצומים של חולים על מנת לקבל תוצאות משמעותיות. המחקרים האלה הרבה פעמים בסופו של דבר מובילים לתוצאות שהן false positive, ולכן כל כך קשה לשחזר אותם. והכי חשוב, האפקטים המתגלים הם אפקטים מאוד מאוד קטנים. אפקטים שבעצם מעלים תמיד שאלה לגבי הרלוונטיות הביולוגית של הממצאים האלה. הנה למשל זה דוגמה, זה מאמר שהתפרסם לפני זמן קצר בניו אינגלנד, שבו חיפשו ומצאו דטרמיננטיות גנטיות שמקנות נטייה לפתח לופוס. אז לכאורה משהו מאוד חשוב, ובאמת היה הרבה רע סביב המאמר הזה, אבל בואו נסתכל על ה-odds ratio, 1.3, 1.4, זה מאוד משמעותי מבחינה ביוסטטיסטית, אבל האם יש לזה משמעות בשבילי כאדם, מה בעצם זה אומר מבחינתי, מבחינת הפרט, לגבי היכולת של אותו פרט לפתח את המחלה הזו? מאוד לא ברור. והגישה השלישית היא גישה שגם מסתכלת על האדם, אבל על אנשים שבעצם חולים במחלות שנובעות מפגמים גנטיים בגנים בודדים. ופה אין odds ratio של 1.3, זה או שירשת את הפגם הגנטי ואת המחלה כולה, או שלא, לרוב. כלומר, האפקט פה הוא תמיד אפקט משמעותי. וכשאנחנו משווים באמת את שלושת הגישות האלה, ברור שלגישה השלישית יש יתרונות בולטים על הגישות, על שתי הגישות הקודמות, אבל חיסרון אחד גדול מאוד, והוא שקשה מאוד למצוא מחלות נדירות באוכלוסייה הכללית, כמה מפתיע. חוץ מאשר באזורים מסוימים בעולם, כולל אזור אחד שמוכר לכם היטב. אז מה בעצם שונה, מה הופך את האוכלוסיות במזרח התיכון לשונות כל כך מאוכלוסיות אחרות בעולם? זה דרגת דמיון מאוד מאוד גדולה שקיימת בין כל הפרטים השונים שמרכיבים כל אחד ואחד את האוכלוסיות הקטנות המרובות שביחד מרכיבות את האוכלוסייה המזרח תיכונית הכללית. אוכלוסיות שמסיבות שונות התקיימו ועדיין מתקיימות במצב של בידוד גיאוגרפי, תרבותי וגם גנטי. דבר שבעצם יוצר רמת הומוגניות גנטית מאוד גבוהה בכל אחד ואחד מתתי האוכלוסיות האלה בגלל ריבוי נישואי קרובים בין השאר. ולזה יש שתי תוצאות מאוד מאוד חשובות. אחת מוכרת לכולם, ריבוי של מחלות רצסיביות באזור שלנו לעומת כל האזורים האחרים בעולם. התוצאה השנייה, פחות מוכרת, היא הופעה של פנוטיפים קליניים, של מחלות שאף פעם לא תוארו באוכלוסיות אחרות. מה ההסבר? אם למשל אנחנו נסתכל על אוכלוסייה רגילה, מה שנקרא אוכלוסיית אוטברט, נגיד האוכלוסייה באמסטרדם. אז באמסטרדם יש הרבה מאוד תתי אוכלוסיות גם כן, ובכל אחד מתתי אוכלוסיות האלה יש מוטציות שמופיעות מדי פעם, אבל מהר מאוד המוטציות האלה נוטות להתפשט באוכלוסייה כולה, בגלל העובדה שהתתי אוכלוסיות האלה נוטות להתמזג זו עם זו. במזרח התיכון הסיפור הוא שונה לחלוטין, גם פה יש תתי אוכלוסיות, גם פה מוטציות מופיעות בתוך תתי אוכלוסיות, אבל הן מתפשטות בתוך האוכלוסיות הסגורות האלה.
ועכשיו נניח שבאחד מהאוכלוסיות האלה קרתה מוטציה שפוגעת בגן שטרם נפגע באף אוכלוסייה אחרת בעולם, התוצאה היא לא רק מוטציה שהיא ספציפית לאוכלוסייה הזו, אלא מחלה שהיא ספציפית לאוכלוסייה הזאת. ובכיוון שהאוכלוסיות האלה הן באופן יחסי קטנות מאוד, המחלות הן נדירות ביותר. עכשיו, מה הגישה לעיבוד של מחלה כזו נדירה? אחרי שבעצם משפחה מופנית לעיבוד, מאוד סטנדרטי, אפילו סטריאוטיפי. קודם כל, זה הכל מתחיל בעצם באפיון מאוד מאוד מדוקדק, מאוד מדויק של הפנוטיפ, של הקליניקה. לאחר מכן, אחרי שהשתכנענו שמדובר במחלה כזו או אחרת, אנחנו בעצם ממקמים את הגן הקשור במחלה. בהמשך, מזהים מוטציות בתוך אותו גן, ובזה בעצם מוצאים את הגן הקשור במחלה, ובסוף אנחנו בעצם מעריכים את התוצאה הפונקציונלית של הפגם הגנטי שהתגלה בשלב הקודם. אז על כל התהליך הזה אני לא אדבר היום. מה שהייתי רוצה להתרכז בו הוא בלנסות ולהראות לכם איך בסופו של התהליך הזה אנחנו בעצם לומדים מידע מאוד חשוב, דרך חקר של המחלות האלה הכביכול כל כך לא חשובות, מידע חשוב שנוגע גם לרקמה או לאיבר שנפגע באופן מרכזי במחלה שאותה אנחנו חוקרים, גם מידע שהוא חשוב להבנה בכלל של תופעות ביולוגיות שחורגות מתחום המחלה שאותה אנחנו בודקים, וגם מידע שיכול בעצם באיזשהו מקום להשפיע גם על הדרך שבה אנחנו מאבחנים או מטפלים במחלות שהן כבר לא מחלות גנטיות, אלא במחלות מאוד מאוד שכיחות ונפוצות באוכלוסייה הכללית, מחלות נרכשות. ואת שלושת הנקודות האלה הייתי רוצה להדגים בשלושה סיפורים, שלוש תגליות במעבדה בזמן האחרון. תסמונת סדניק, תסמונת אן ומחלה שנקראת פמיליה טומורל קרצינוזיס. ושלושת המחלות האלה מדגים, בעצם פוגעות כל אחד בחלק אחר וחשוב של האור. תסמונת סדניק היא בעצם תסמונת שפוגעת באפידרמיס ומשלבת פגם אפידרמלי ופגם נורולוגי. פמיליאל טומורל קרצינוזיס, מחלה שפוגעת בדרמיס ובתת אור, זאת אומרת רקמת התמך שתומכת באפידרמיס, השכבה העליונה של האור, ואן סינדרום שהיא בעצם שילוב של פגם נוירולוגי ופגם בשלוחות האור, במקרה הזה סקיק השערה. אז נתחיל עם תסמונת סדניק. זו בעצם מחלה שאופיינה, זוהתה לראשונה על ידי פרופסור חנה מנדל כאן ברמב"ם, והילדים בעצם שנבדקו הציגו קונסטלציה מאוד מאוד ייחודית של סימנים קליניים. קודם כל הפרעה קשה בהתפתחות המוח, אפשר לראות פה בסיטי הזה שאין קורפוס קלוזום שמחבר בין ההמיספרות, נוירופתיה קשה, איכטיוזיס, כלומר קסקסים על פני רוב שטח האור, קרטודרמה, שזה אומר עיבוי של אור כפות הידיים והרגליים, וזו הסיבה שבעצם התסמונת נקראה בשם סדניק סינדרום. ובנוסף למאפיינים הקליניים המרכזיים האלה, עוד מספר דברים כמו אופטיק דיסק היפופלסטי, חרשות, מיקרוצפליה ואטרופיה נוירוגנית של השרירים. עכשיו, מיפינו את הגן הקשור במחלה לזרוע ארוכה של כרומוזום 22 ומצאנו מוטציית חסר בגן שנקרא סנאפ 29 שמקדד עבור חלבון קטנטן, והמוטציה הזו בעצם גורמת לירידה ב ביטוי של הגן ברמת ה-RNA, וכאשר יצרנו, וזה בעצם, הנוגדן הזה נוצר על ידי מיה הורוביץ באוניברסיטת תל אביב, נוגדן כנגד סנאפ 29, ראינו שהחלבון בעצם מתבטא בכל מקום ומקום באור, אבל אצל חולה סדניק הוא חסר לחלוטין. אז מי הוא אותו חלבון קטנטן סנאפ 29? הוא בעצם חלק ממשפחה של חלבונים שקוראים להם חלבוני הסנר, שהם בעצם חשובים מאוד בבקרה על תהליכי העברת וזיקולות בתא. העברת וזיקולות בתא זה תהליך שקורה בכל רגע נתון, בכל אחד ואחד מהתאים שלנו. והסנר פרוטאין בעצם בעיקר מבקרים את השלב הזה. מה בעצם עם הסנר פרוטאין? יש שני סוגים של סנר פרוטאין. יש סנר פרוטאין שיושבים על הווזיקולה, ולכן קוראים להם V-סנר פרוטאין, וסנר פרוטאין שיושבים על הטארגט ממברן, על ממברנת המטרה, ולכן קוראים להם T-סנר פרוטאין. וה-V וה-T-סנר פרוטאין יוצרים קומפלקס, והקומפלקס הזה מאפשר לאיחוי בין ממברנות לקרות. וסנאפ 29 הוא אחד מה-T-סנר פרוטאין.
אז בשלב הזה בעצם עמדנו במצב הבא, היה לנו תסמונת חדשה, נגרמת כתוצאה ממוטציות בגן שנקרא סנאפ 29, שגורם לחסר בחלבון, והשאלה הקשה בכל המחקרים האלה היא תמיד איך אתה מחבר את הפגם הגנטי לפנוטיפ הקליני. אז כמו שאמרתי לכם, באור יש בעצם בעיקר שני אזורים מאוד מאוד חשובים, הדרמיס והאפידרמיס, והאפידרמיס בעצם הוא איבר שהוא בתהליך של התמיינות מתמדת. יש פה תאים שמסגשגים ואז עוברים דיפרנציאציה, אשר בסופו של דבר הם מתים ונושרים החוצה. אז השאלה בעצם שנשאלה היא, היות ויש באופן, זאת אומרת, מה שבעצם רצינו לעשות זה לבדוק בעצם מה קושר את החסר בסנאפ 29 לפתוגנזה של המחלה. וכמובן שהתרכזנו באיבר החשוב מבין שני האיברים שמעורבים במחלה, האור, והשארנו את המוח בצד, הרבה פחות מעניין. והדבר, השאלה הראשונה שבעצם שאלנו היא, האם סנאפ 29 הוא באמת חלק מאותו תהליך של התמיינות של האפידרמיס? אז כדי לעשות את זה אנחנו בעצם השתמשנו במערכת שהיא בעצם משרזרת את התפתחות האור אין ויטרו בתלת מימדי, זה בעצם תרביות תלת מימדיות, וזה נעשה בשיתוף פעולה עם פרופסור דין ארון בטכניון, ואנחנו רואים פה שסנאפ 29 מתבטא במהלך התהליך של ההתמיינות, אבל יחסית מאוחר. אז היות וזה בעצם רמז על האפשרות שהחלבון הזה הוא חלק מתהליך הדיפרנציאציה של האפידרמיס, בדקנו בעצם כל מיני חומרים שיודעים להשרות דיפרנציאציה של האפידרמיס, האם הם גם משפיעים על סנאפ 29. וקלציום זה בעצם אחד האלמנטים הכי חשובים בתהליך ההתמיינות של האפידרמיס, יש גרדיאנט של קלציום שהוא מאוד גבוה, גבוה באפידרמיס ומאוד נמוך למטה, וראינו שבאמת קלציום משרה את הביטוי של סנאפ 29. ובין שאר, בין כל החומרים שבדקנו, היה פה חומר שהוא בעצם אגוניסט של מערכת ה-PPAR גמא. וזה בעצם חומר שעניין אותנו מאוד, מכיוון שאתם ודאי יודעים שאגוניסטים של PPAR גמא הם בעצם מוכרים כטיפולים בסכרת, אמנם יש עכשיו איזושהי נסיגה בשימוש בהם בגלל כל מיני תופעות לוואי שהתגלו, אבל ברמה העקרונית הם בעצם יכולים להועיל לטיפול הזה, ולאחרונה פסוריאזיס נמצאה כקשור, קשר אדוק מאוד עם נטייה לפתח סכרת, ובעקבות המחקרים האלה בדקו האם PPAR גמא אגוניסטים יכולים לטפל בפסוריאזיס ודרך אגב במחלות עור נוספות, ויש היום די הרבה נתונים שמראים ש הפעלה של מערכת ה-PPAR גמא מסדירה בעצם מחלות שבהן יש הפרעה בתהליך הדיפרנציאציה של האפידרמיס. אז לכן החלבון, המערכת הזו מאוד עניינה אותנו, ומה שאנחנו רואים פה הוא שכאשר לוקחים תאי אפידרמיס בתרבית וחושפים אותם לקלציום גבוה, רואים פתאום שסנאפ 29, החלבון שלנו מתבטא מאוד חזק. לעומת זאת, כאשר מעכבים את ה-PPAR גמא, כמו שכתוב פה, חוסמים לחלוטין את האפקט הזה. כלומר, האפקט האינדוקטיבי של קלציום על הביטוי של סנאפ 29, שהוא בעצמו כנראה חלק חשוב מתהליך הדיפרנציאציה, עובר דרך מערכת ה-PPAR גמא, וזה אותו דבר ברמת החלבון. אפשר לראות שהאינדוקציה שנראית פה נבלמת על ידי הוספה של מעכב של PPAR גמא. כדי להשתכנע שזה באמת קורה ברמת השיעתוק, שיבטנו פה את הפרומוטור, את האזור הרגולטורי של הגן, ואנחנו רואים שוב במערכת של, שעושה שימוש ב איזשהו ריפורטר שאותו אותה תופעה גם נראית פה. אז סך הכל מה בעצם היה לנו כאן? מצד אחד סט של נתונים מהעבר שמראים שסנאפ 29 הוא סנאר פרוטאין ולכן הוא קשור בהעברת וזיקולות בתא. מצד שני הנתונים החדשים שמראים שהוא מעורב בתהליך ההתמיינות האפידרמלית. והשאלה היא האם יש מערכת ידועה בספרות או בכלל, זאת אומרת, האם ידוע על איזושהי מערכת שמשחקת תפקיד חשוב בהתמיינות האפידרמיס ומשלבת את שני האלמנטים האלה. וישנה מערכת כזו שנקראת הגרנולה הלמלארית. זה בעצם שתי השכבות הכי הכי עליונות של האפידרמיס, אחת שנקראת השכבה הגרנולרית ואחת שנקראת השכבה הקרנית. הגרנולות הלמלאריות נוצרות בתוך השכבה הגרנולרית והן בעצם וזיקולות, והן שופכות את התוכן שלהן בתווך שבין השכבה הגרנולרית לשכבה הקרנית. ויש בתוכן הזה שני אלמנטים עיקריים, ליפידים,
שאוטמים בעצם את המרווחים הבין-תאים והופכים את האפידרמיס שלנו לאטום לכל דבר, שזה בעצם הפונקציה העיקרית של האור, ופרוטאזות שתפקידם לגרום לתהליך של נשירה של תאים מתים בשכבות העליונות. אם לא היה לנו את הפרוטאזות האלה, כולנו היינו מסתובבים עם שריון של תאים מתים מעל האור. אז בדקנו בעצם מה הקשר בין סנאפ 29 לגרנולות הלמלריות. הגרנולות הלמלריות האלה הן נגזרות ממערכת הגולג'י, ופה מה שאתם רואים זה בעצם אותו חלבון סנאפ 29 שהוא מצומד לאיזשהו מרקר פלורוסנטי, ו... מרקר למערכת הגולג'י, ורואים ששניהם מתמקמים לאותו מקום. וכנה לגבי מרקרים לגרנולות הלמלריות. זאת אומרת, זה בעצם אומר שסנאפ 29 יושב בתוך הגרנולות הלמלריות. אם כך, הלכנו לראות מה קורה לגרנולות הלמלריות ברגע שאין סנאפ 29. זה אור תקין, ואתם רואים אולי פה את הגרנולות הלמלריות שמלאות בליפידים, לכן הן בצבע כהה. לעומת זאת, באור של חולה סדניק ראינו משהו מאוד מפתיע. חלק גדול מאוד מהגרנולות הלמלריות ריקות מתוכן. וזה אומר שיש בעצם פה בעיה בהטענה של הגרנולות הלמלריות האלה. דבר עוד יותר מעניין התגלה כאשר הסתכלנו על הגבול שבין השכבה הגרנולרית לשכבה הקרנית. הגרנולות הלמלריות אמורות להיות מופרשות פה. אבל מה אנחנו רואים? שהן תקועות בתוך השכבה הקרנית. זאת אומרת שיש פה בעיה בתהליך ההפרשה. כלומר, בתסמונת סדניק יש לנו בעצם שני דברים שקורים. מצד אחד, הפרעה בהתמיינות, בהפשלה של הגרנולות הלמלריות, ודבר שני, הפרעה בהפרשה שלהן. עכשיו, זה בעצם דוגמה מאוד יפה איך דרך מחלה שחולים בה ארבע אנשים בעולם אפשר בעצם לחשוף פן חדש לגמרי של תהליך הדיפרנציאציה של האפידרמיס, תהליך שהוא כמובן חשוב ביותר למגוון מאוד מאוד רחב של מחלות, גם מחלות גנטיות וגם מחלות לא גנטיות, והנה שתי דוגמאות קצרות. זו גם תסמונת יחסית נדירה שנקראת ארק סינדרום, ארטרוגריפוזיס, כלומר קונטרקטורות בלידה, רינל דיספונקשן, חולסטזיס ואיכטיוזיס, עוד פעם הקסקסים האלה על פני כל האור, והמחלה הזו נמצאה לפני כמה שנים כקשורה במוטציות בגן שהוא מקדד עבור חלבון שקשור לתפקוד של סנאפ 29. ומה שדוב הרשקוביץ' במעבדה שלנו הצליח להראות, שגם במחלה הזו יש בעצם הפרעה בהפרשה של הגרנולות הלמלריות. אז זה כבר לא מחלה אחת, אלא זה כבר קבוצה של מחלות גנטיות. ומה לגבי מחלות נרכשות? אז הנה למשל, סנאפ 29, רק דוגמה אחת, הביטוי שלו נעלם לחלוטין בסקוימוס סל קרסינומה. ויש גם נתונים ראשוניים שמראים על איזושהי קורלציה אולי בין דרגת הדיפרנציאציה של הקרסינומה לבין עוצמת הביטוי של סנאפ 29. בואו נעבור לדוגמה השנייה. שוב, מחלה מאוד מאוד נדירה, שהיא בעצם חלק מסל גדול של מחלות שהיו מוכרות בספרות, מחלות שקושרות אלופציה, זאת אומרת חסר שיער, עם פיגור שכלי. ויש בספרות מספר דיווחים על מחלות כאלה, מיפו את המחלות האלה למספר לוקוסים, אבל עד השנה בעצם לא היה גן אחד שקשור בקבוצת המחלות האלה. אז התסמונת שאנחנו בעצם רוצים לדבר עליה עכשיו היא תסמונת שהתייצגה אצל חמישה אחים, שלכולם היו דרגות כאלה ואחרות של חסר שיער, אלופציה, וכאשר בעצם לקחנו ביופסיות אור מהקרקפת של החולים, ראינו בעצם שחסר להם סקיק שערה בשל, אבל, ואני אחזור לזה בהמשך, יש להם ציסטות קטנות בתוך הדרמיס, ויש לזה, יש לממצא הזה משמעות כפי שנראה עוד מעט. לחולים האלה יש גם פגמים נורולוגיים קשים מאוד, עם איחור פסיכומוטורי וסוג של איזושהי בעיה בהליכה ויציבות, ואנדוקרינופתיה בעיקר, אדיסון והיפוגונדוטרופיק היפוגונדיזם. אנחנו רואים ב-MRI שיש דיסגנזיס של החלק הקדמי של הפיטוויטרי. וזו הסיבה שהתסמונת בעצם נקראה אנ סינדרום, בשביל אלופציה, נורולוג'יקל דיפקטס ואנדוקרינופתי. עכשיו דבר, אולי משהו שהוא מאוד מעניין ברמה הקלינית בתסמונת הזאת, זה הווריאביליות הגדולה של הסימנים אצל החולים.
זה למשל האלופציה. אז חלק מהילדים היו עם אלופציה אוניברסלית, זאת אומרת שאין אף שיער באף מקום על פני הגוף. אחרים היו עם מיעוט שיער, מה שנקרא היפוטריקוזיס, ואחרים היו עם שיער פחות או יותר תקין, אבל היעדר שיער בגוף. ועוד מספר בעיות, כמו הפרעה במבנה השיניים, גינקומסטיה ופיגמנטציה בכפלי הגוף. אז שוב, מיפינו את המחלה לזרוע ארוכה של כרומוזום 7 באזור שנמצא, שכולל 72 גנים, ומתוכם מצאנו בעצם מוטציה אחד בגן שנקרא RBM28. מוטציה שנמצאה שעוברת בסגרגציה עם המחלה, ולא מצאנו אותה במשהו כמו 600 אנשים בריאים, אז זה דבר שדיבר בעד זה שיכול להיות והמוטציה הזו היא הגורם למחלה, האומנם. אז דבר נוסף שבעצם תמך בהשערה הזאת, זה העובדה שהמוטציה בעצם נמצאה כפוגעת בשיער שהוא מאוד שמור לאורך האבולוציה, וזה תמיד אומר לנו שאם משהו שמור באבולוציה, סימן שהוא כנראה חשוב. וכאשר בעצם מידלנו את המוטציה, וזה נעשה בעזרת נועם אדיר בפקולטה לכימיה בטכניון, ראינו שהמוטציה בעצם צפויה להביא לדסטביליזציה מאוד מאוד קשה במבנה החלבון. ואכן, כאשר בדקנו את ביטוי החלבון בחולים, שזה ה-P1 וה-P2, לעומת קונטרולות, ראינו ירידה דרסטית בביטוי החלבון. כלומר, היה ירידה בביטוי החלבון, וזה בעצם נבע מהדסטביליזציה של מבנה החלבון. וזה בתרביות תאים מהחולים, רואים שהחלבון מתבטא חזק מאוד בגרעין וקצת בציטופלזמה, באנשים בריאים, לעומת חולים איפה שהביטוי כמעט הלך לאיבוד לגמרי, וזה בצביעות אימינואיסטוכימיות, רואים ירידה בעוצמת הצביעה באור של החולים, לעומת אור תקין. אז שוב, עמדנו באותו מצב, מחלה חדשה, מוטציה, כנראה איבוד פונקציה, והשאלה היא איך קושרים את השניים. מה ידוע בכלל על RBM28? בניגוד למצב בסנאפ 22, פה כמעט כלום. יש מאמר אחד בודד שבטעות, במקרה, גילה את RBM28 כחלק ממערכת שנקראת מערכת הספלייסינג. הספלייסינג זה מערכת שבעצם מטפלת, עושה עיבוד של RNA. אבל בניסוי שבוצע בשיתוף פעולה עם אלברט בינדרייף באוניברסיטת גיסן בגרמניה, לא מצאנו של המוטציה שלנו יש איזשהו אפקט חזק על מערכת הספלייסינג. לעומת זאת, התברר כי ההומולוג, החלבון הדומה ל-RBM28 בשמרים, יש לו תפקיד מאוד מאוד, מאוד חשוב בהרכבת הריבוזומים, שהם בעצם בתי החרושת לחלבונים בתא. אז הלכנו ובדקנו מה קורה לריבוזומים בתאים שלנו. ואתם רואים פה אור, זאת אומרת, תאים תקינים, ריבוי ריבוזומים, ולעומת זאת ירידה מאוד דרסטית במספר הריבוזומים, זה עבר אנליזה מורפומטרית, ואתם יכולים לראות פה ירידה במספר הריבוזומים בתא, וכקורלט מהממצא הזה, זה בעצם האנדופלזמיק הרטיקולום המחוספס, אני חושב שאומרים בעברית, והוא מחוספס מכיוון שעל גביו יושבים הריבוזומים, ולעומת זאת באור של החולים שלנו אנחנו רואים שבעצם הוא עבר מין סוג של דילטציה, הוא נראה לחלוטין לא תקין. אז אם הריבוזומים לא תקינים, סימן שיש איזושהי בעיה בסינתזה של חלבונים, מהם החלבונים שבעצם לא מסונתזים בצורה תקינה? וכאן בעצם הגיעה אלינו העזרה של הדרמטולוגיה, של הדרמטופתולוגיה, סליחה, של האנליזה של פרופסור ברגמן, שהראה, שהוא בעצם ראה בתוך האור את הציסטות האלה, וזה הזכיר לו מחלות שבעצם נגרמות או נובעות ממוטציות בגנים שונים, גם באדם וגם בעכבר, ההרלס, הרצפטור לרטינואיק אסיד אקס והוויטמין די רצפטור. וכל החלבונים האלה, מה שמשותף להם, שהם בעצם מייצבים חלבון אחר שנקרא בטא-קטנין, שהוא, אפשר להגיד, המבקר המפתח, המאסטר סוויץ' של כל תהליך ההתמיינות של השיער. וכאשר בדקנו את הביטוי של אותו בטא-קטנין באור של החולים, אנחנו יכולים לראות פה ירידה משמעותית גם בביטוי בממברנה וגם בגרעין של בטא-קטנין, דבר שיכול עכשיו לתת הסבר לפנוטיפ, לפחות ברמת השיער אצל החולים שלנו. אז שוב, יש לנו פה בעצם תסמונת חדשה, אבל ממצא שחורג
מתחום המחלה עצמה, ושופך אור חדש על תהליך שהוא מן הבסיסיים ביותר, תפקוד הריבוזומים בתא. והדוגמה השלישית והאחרונה, מחלה שפוגעת בדרמיס ובתת אור, פמיליאל טומורל קלצינוזיס. קלצינוזיס קוטי זה בעצם מושג שמתייחס לשקיעה של סידן במקום שהוא לא צריך לשקוע, קרי האור, במקום שישקע למשל בעצם, איפה ששם הוא צפוי לשקוע. ויש בגדול, מבחינת מחלות נרכשות, וזה לא דבר מאוד נדיר בעבודה של רופא האור, שתי צורות עיקריות של קלצינוזיס קוטיס. האחד שנקרא דיסטרופי קלצינוזיס, ושם יש תמיד איזושהי פגיעה מקדימה ברקמה. למשל, דוגמה קלאסית, בטח מוכרת לכולכם, דרמטומיוזיטיס או לופוס. יש פגיעה ברקמה, בעקבות זה דלקת, הרס של הרקמה, שקיעה של סידן. הצורה השנייה נקראת מטסטטיק קלצינוזיס, וכאן יש תמיד איזושהי הפרעה מטבולית, כך שהמכפלה, לא משנה בגלל איזו סיבה, קלציום פוספט עולה. והדוגמה הקלאסית זה חולים עם מספיקה כלייתית. עכשיו, התואם התורשתי של המחלות הנרכשות האלה, זה מחלה שנקראת פמיליאל טומורל קלצינוזיס. מחלה שתוארה בעיקר במזרח התיכון ובאפריקה, ומאופיינת בהתפתחות של גושי סידן באור ובתת אור. זה בהיסטולוגיה, אתם יכולים לראות פה את הגושי סידן שיושבים בדרמיס. אז יש בגדול שתי צורות עיקריות של המחלה. מחלה אחת שתוארה בעיקר באפריקה ובמזרח התיכון, זה הצורה הקלאסית, ותמיד הולכת עם רמות גבוהות של פוספט בדם, היפרפוספטמיה. וכאן הגושים הם גושים ענקיים, הילדים יכולים להסתובב עם גושי סידן, שכאשר מוצאים אותם בניתוח, יכולים לשקול עד קילו או קילו וחצי. לעומת זאת, יש מחלה אחרת שהיא קשורה לרמות תקינות של פוספט בדם, והיא תוארה באופן בלעדי בקרב יהודים יוצאי תימן. וכאן הגושים הם הרבה יותר קטנים, והמחלה תמיד מלווה בהסתמנויות דלקתיות קשות, כמו ג'ינג'יביטיס למשל במקרה הזה. במקרה הראשון, המחלה נובעת מספיגת ביתר של פוספט בכליה, ולכן היא בעצם איזה מין מודל לצורה הנרכשת המטסטטית, בעוד שהמחלה השנייה יותר מדמה את הצורה הדיסטרופית, מכיוון שהיא נובעת מתגובה לא תקינה לתהליכים דלקתיים ברקמה. עכשיו, הצורה הזאת, הנורמופוספטמית, זו של היהודים יוצאי תימן, נמצאה על ידי אורית טופז במעבדה, כקשורה במוטציה בגן שנקרא סמדי 9, ואחר כך אילן החפץ במעבדה מצא מוטציה נוספת. המוטציה הראשונה היא מוטציה ששוב צפויה להביא לדסטביליזציה של החלבון, ואתם רואים פה, זה החלבון שמוצמד אליו איזשהו סמן פלורוסנטי, וכאשר מכניסים בו את המוטציה, הביטוי של החלבון נעלם לגמרי, והמוטציה השנייה היא מוטציית נונסנס, שצפויה להביא לירידה ברמת הביטוי של הגן ברמת ה-RNA. ואותו סמדי 9, שוב, לא ידענו שום דבר על מה הוא עושה בעצם באופן פיזיולוגי, וכדי להפוך סיפור מאוד ארוך למשהו קצר, אז גם אילנה וגם קבוצה קנדית באופן בלתי תלוי מצאו שסמדי 9 הוא בעצם ככל הנראה חלק ממערכת הסיגנלינג של TNF-alpha, ושהוא מעורב בבקרה על תהליכי דלקת ותהליכי אפופטוזיס. אבל המחלה שהייתי רוצה לסיים איתה ולהתרכז בה לקראת סיום, זה בעצם המחלה שתיארנו אותם בעיקר באוכלוסייה הדרוזית, ההייפרפוספטמיק פמיליאל טומורל קלצינוזיס. מה בעצם הגורם למחלה הזו? אז שוב, אורית במעבדה הייתה הראשונה שמצאה מוטציות הגורמות למחלה, ואחר כך אילנה וקבוצות רבות נוספות בעולם מצאו בעצם שהמחלה הזו יכולה לנבוע ממוטציות בגנים רבים. שני הראשונים הם גן שקוראים לו גלנטי-3 ו-FGF23. FGF23 מקדד עבור חלבון שתפקידו לזרוק החוצה פוספט דרך הכליה, להגביר את ההפרשה של פוספט דרך הכליה. וגלנטי-3 מקדד עבור איזושהי גליקוזיל טרנספרזה, שהתפקיד שלה היא להגן על FGF23 בפני פרוטאוליזה, בפני פירוק. ויש שחקן שלישי שנקרא קלוטו, שהוא בעצם קו-רצפטור ל-FGF23, ומוטציות בכל אחד משלושת הגנים האלה, בסופו של דבר, מביאה לאותה מחלה, פמיליאל טומורל קלצינוזיס, מהסוג ההיפרפוספטמי, כתוצאה מירידה בפעילות ה-FGF23, עלייה בריאבסורפציה של הפוספט,
היפרפוספטמיה והמחלה. ואילנה במעבדה בשנתיים שלוש האחרונות הצליחה להראות שהמערכת הזאת נמצאת תחת בקרה ופיקוח של הרבה מאוד גורמים, כולל פוספט, כולל ויטמין D, דבר שקושר בעצם את המערכת שמבקרת הלומיאוסטזיס של פוספט למערכת שמבקרת הלומיאוסטזיס של קלציום, ובנוסף לזה חסר בגליקוזיל טרנספרזה מביא לעלייה בהפרשה של מטריקס מטלופרוטאינזות שיודעים לעשות קלסיפיקציה אקטופית, וכנ"ל לגבי חלבונים נוספים כמו ספארק שהוא מתווך ספציפי של קלסיפיקציות, של קלסיפיקציה בעצם, אבל בעצם מופרש או מבוטא במקום הלא נכון, וזה בעצם יכול שוב להסביר את הקלסיפיקציות האקטופיות שרואים במחלה הזו. אז שוב, מחלה שהיא מעניינת במובן הזה שהיא חושפת פן חדש של מערכת פיזיולוגית מאוד מאוד חשובה, אבל יש כאן סיפור נוסף, בעצם חשי או מחשבה שייתכן והממצאים האלה גם אולי עשויים להשפיע על הדרך שבה אנחנו נטפל במחלות מאוד שכיחות בעתיד. וזו מכיוון שפוספט, כפי שאתם ודאי יודעים, הוא אחד הדטרמיננטיות החשובות ביותר להישרדות אצל חולים באי ספיקה כלייתית, אבל גם באוכלוסייה הכללית לאחרונה ככה התברר, ולכן יש בעצם מחשבה לנצל את הממצאים האלה, לעשות בעצם, למצוא מודולטורים של הביטוי של אותם חלבונים, על מנת להתערב במהלך מחלות שבהם יש איזושהי הפרעה בהומאוסטזיס של פוספט. ושוב, אילנה במעבדה כבר בעצם מצא במערכות אין ויטרו מספר חומרים שבעצם מגבירים מאוד, ויש גם אחרים שמקטינים את הביטוי של גלנטיטרי, ואנחנו מקווים בקרוב לנסות לראות האם החומרים האלה יש להם גם פעילות לא רק אין ויטרו אלא גם אין ויבו. אז מה בעצם הלקח מכל הסיפורים שסיפרתי לכם הבוקר? אני חושב שהלקח העיקרי פה הוא שחקר מחלות עור ומחלות תורשתיות בכלל, אפילו מאוד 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 נדירות, מלבד התועלת הישירה למשפחות הסובלות מאותן מחלות, יש בחקר או בעבודה הזו פוטנציאל אדיר בכל מה שקשור לגילוי ואפיון פונקציות פיזיולוגיות חדשות, וכמובן באופן משני גם בכל מה שקשור אולי לאפשרות של פיתוח של אסטרטגיות טיפוליות חדשות בעתיד. ולבסוף הייתי רוצה להודות לכל האנשים שהיו חלק מחמשת העבודות שהצגתי היום, למרות שבלי התרומה של כל אחד מהם שום דבר מהדברים שהצגתי לא היה נראה כמו שהוא נראה, יש בכל זאת מספר אנשים שצריך להודות להם באופן מיוחד, וזו חנה מנדל שהיא הייתה זו שבעצם אפיינה ותיארה את תסמונת צדניק, ומעבר לזה חנה היא חלק חשוב מאוד מחלק גדול מהדברים שאנחנו עושים במעבדה, וגם כשהיא לא מעורבת באופן ישיר בעבודות היא מקור השראה לכולנו. מרגריטה אינדלמן ידעה בכל במעבדה, אבל היא בעצם תרמה תרומה מאוד חשובה לפיצוח האתיולוגיה המולקולרית של תסמונת צדניק. ג'ני המשיכה את העבודה על סנאפ 29 והראיתי לכם כמה מהנתונים שלה. הקימי שידה יממוטו, חלק מאוד מאוד חשוב מהמעבדה, למרות שהיא גרה ועובדת כמה אלפי קילומטרים מכאן, היא בעצם עוזרת לנו מאוד, וחלק גדול, למעשה כל התמונות היפהפיות של אלקטרון מיקרוסקופיה שהראיתי לכם, זה בעצם פרי עבודתה. דוב הוא בעצם חתום על העבודה על ארק סינדרום, אבל הוא כרגע גם ממשיך את העבודה של אילנה וחוקר את הפתופיזיולוגיה של הפמיליאל טומור הקלצינוזיס נורמופוספטמית. ז'אנה הובילה את המחקר על אן סינדרום. רונן שפיגל מבית חולים אפולה הוא זה שבעצם אפיין את המחלה ברמה נגיד המטאבולית, נורולוגית, אנדוקרינית בתסמונת אן. אורית היא זו שגילתה את הגנים הקשורים בפמיליאל טומור הקלצינוזיס. אילנה מנסה להבין את התגליות של אורית ולהבין את התפקיד של אותם גנים, ופרופסור ברגמן הוא בעצם אחראי על כל העיבודים ההיסטופתולוגיים במחלות שאנחנו עובדים בהם, ומעבר לזה הייתי רוצה להודות לו מאוד על התמיכה לאורך השנים. וזה שיקופית שבא להזכיר לי שאני צריך להגיד לכם, זה שהבן שלי אמר לי שלא רק שיש מחלות נדירות, יש גם אנשים נדירים, אז אלה היו האנשים הנדירים. ולבסוף הייתי רוצה להודות לכם על ההקשבה.